הרגעה עצמית. אחד הטריגרים המעוררים ביותר להתפרצות והישנות של הפרעת אכילה זה סטרס. בעצם דרך התנהגויות של הפרעת אכילה אנחנו מתמודדים באופן מדומה כמובן מול הסטרס. ואם אנחנו נהיה מסוגלים להרגיע את עצמנו, נוכל לאבד רגשות לא נוחים מבלי להזדקק להתנהגויות אכילה לא מסודרות. אז אני רוצה להביא לפניכם כמה שיטות שיעזרו טוב יותר בהתמודדות מול הסטרס, שלא יהיה פרצה למחשבות השליליות להתבטא. אז מאמר שנקרא Coping with Stress פורסם ב-Centers for Disease Control ב-2023, הוא מציע מגוון שיטות להתמודד ולהפחית תחושה של סטרס. ביניהם נשימות, פשוט לנשום. אם אפשר תרגול מדיטציה, זה בכלל יהיה יעיל. כמו גם לערוך רשימה של דברים שמהנים אתכם, זה יכול להיות טיול, שחייה, רכיבה על סוסים, ליצור הסחות דעת בריאות, לא לפחד מלקבל זמן עצמי. לצורך הדוגמה, זה גם יכול להיות ללכת לקולנוע, לקרוא ספר טוב, משחק קופסה או סתם סיבוב בחוץ. זה לא הפעילות עצמה שחשובה, כמו הלך הרוח, שאנחנו נהיה שקועים בעשייה החיובית. וכמובן, אחרון חביב, ואולי הכי חשוב, זה לשתף, לדבר, להוציא את הרגשות והתחושות מתוכנו. זה יכול להיות לאמא, לאבא, לחברה טובה, לקבוצת תמיכה או למטפלת. בהצלחה.